פרק 8. איזה כיף היה בטיול. יאללה חבר'ה, אפשר לרקוד. אבל מחר יש בית ספר, אז יאללה ביי, נתראה מחר. עבר יום. איזה כיף היה אתמול בטיול. כואב לי הראש. המורה בא. שלום למורה רב. תלמידים, היום אמרה יוסקי לא בא כי בהיריון היא פשוט בבית חולים. יש! מי אמר יש, גם את זה הוא יקבל עליו. אוף, למה המורה לא באה? הנה הרב לא שמע את זה. מתי שהוא לא שמע שאמרנו יש. ילדים, יש לכם כדור? אוף מפה יא ריבוע. ילדים, אנחנו חלים כדור. טוב, נו, קחו. יאללה, בוא נלך להפסקה. לכיתה א' 2 אין הפסקה. עכשיו הפסקה.